כשהעם נקרא לתורן, אז הרב רבינו גורן על ראשו חבש את כובע הפלדה. עם שופר ועם כפותה הוא מיהר אל הדקותה, ולחם גם בסיני גם ביהודה. ביום ב' נשא תפילה אל המקדש על יד הכותל, ביום ג' כבר נקרא אל השפלה. לא הספיק לגמור בעזה, המכונית שלו כבר זזה לטהר את מערת המכפלה. ומשם מיהר רבינו אל משכן רחל אמנו, זיכרונה יגן עלינו עד אי עד. לא אמר שלום עליכם, כבר קראו לו לבית לחם, כי רבינו גורן יש פה רק אחד. בחצות היה צריך הוא להגיע ליריחו, והוא בא לשם מיד עם השופר. אך מסנטה קטרינה במברק בהול הצילנה, והוא טס משם אקספרס אל המדבר. אחריו בעל אופנוע במקרה צלם קולנוע, שדהר אחריו באש ובשוחות. וישנם אומרים שצהל לא המשיך לכבוש אף שעל, כי הרב פשוט נפל מן הכוחות.